החזירים מירושלים ממשיכים ומענים אותי להנעתם עד עכשיו הפליצות האלה ומעולים ממני לישון. אני רוצה לישון, אני נאלץ לשבת בחוץ בחצר לקפוא מקור כל הלילה, רוב הלילה, ומעולים ממני לישון החזירים האלה. כמה פעמים שניסיתי לישון בלילה הם עשו לי מכות חשמל בתוך המוח, שנאלצתי לקום מהשינה וזמזום עוצמתי וזמזום ככה חזק גם מפה ובצד השני וכשאני שם התאמים אז מרגישים איזה שלוש התקנים בעת ובעונה אחת עובדים במקביל בתוך הראש, וגם בלי התאמים אני שומע אותה, את זה, ואני נאלץ לשים מגנטים על כל הראש, כל הקפוצ'ון נייר אלומיניום, בכובע יש מגנטים, פה מגנטים, על הגב מגנט במשקל של 5 קילוגרם כבר שנתיים, סביב ברך ימין נייר אלומיניום, יושן בחוץ, הם נותנים לישון פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, לזה 4 שעות, 20 דקות, מהירים אותי עם זקפה, מעצים אותי לישון מתחת לכיפת השמיים, כבר מעל 3 שנים, כולל בלילות של שתי מעלות טמפרטורה, ואפס מעלות טמפרטורה, והם גם ניסו לגרום לי להתנתק ממכשירי אלקטרוניקה ולחשוש מהם. כל פעם שהייתי מפעיל איזה רמקול שקיבלתי מהעבודה, שהוא גם מתן לטלפון, אז הם היו עושים לי בתוך המח, חזק הזה, כאילו שאני חושב שזה בא מהרמקול. וככה הם עשו גם עם כל מיני מכשירי אלקטרוניקה אחרים. ניסו לגרום לי שיהיה לי פחד ממכשירי אלקטרוניקה, שאני אחי כמו אדם קדמון, שהם לוחצים להנעתם על כפתורים במוח שלי, החסירים האלה, מח שמם ושם זכרם. השעה עכשיו 6:50, יום רביעי, 26 באפריל שנת 2023.